שלום לכם, פרשת נוח, וגם הפרשה הזאת בהמשך למה שדיברתי שבוע שעבר בפרשת בראשית על המילים שרוח ממלא לה, אז גם פרשת נוח, איך לא קשור למילים? מה נוח בנה? תיבה. מה זה תיבה? ממה זה עשוי? מה מילה תיבה? תיבה זה מילה, ראשי תיבות. מה זה תיבה? תיבה זה מילה. סתם ככה יש את האמרה ידועה, למה נוח לא הוציא מרפסת? אתה כבר בונה תיבה שלוש קומות, תוציא איזה מרפסת, יהיה לך נוף, אתה רואה את כל העולם חרב, תוציא לך מרפסת. אבל מה, איך אמר השכן ההוא לזה שהשכן שלא נתן לו לבנות? כשיש לך למטה שכנים זבל ושכנים חיות, אתה יכול להוציא מרפסת? כן, תיבה, תיבה זה מלשון מילה. ויש לנו בהמשך הפרשה גם את בבל, בבל שהקימו מגדל ענק כדי ללחם כביכול בקדוש ברוך הוא. וזה החילום לאסויס, כויל אשר זוממו. זאת אומרת, בעצם הקדוש ברוך הוא בלבל את הלשון שלהם, את השפה שלהם, הכל כדי שהם ילחמו ביניהם ולא ילחמו בו. יש את הוורט הידוע, איך זה יכול להיות? הפשט הפשוט, איך זה יכול להיות? מה, הקדוש ברוך הוא מפחד מהם? כביכול, אנחנו לא יכולים להגיד את זה, אבל זה מלשון שהקדוש ברוך הוא מבלבל את הלשון. למה? כי כשיש אחדות, גם אפשר להגיע לכזה מלחמה בקדוש ברוך הוא, עד כדי כך. וזה מה שאנחנו רואים את זה גם בתיבה של נוח, שזה תיבה מלשון מילה, אבל זה תיבה, זה מקום שמכניסים לבתוכו. מכניסים לבתוכו, נכנסים לבתוכו, נכנסים למקום אחד, כל מי שלא טוב, עם מילים, מכבדים, מחבקים, הכל במילים, בדברים טובים, להגיד דברים טובים, חיוביים. זה תיבה, להכניס דברים טובים. מצד שני יש גם את ההמשך. בבל, שהקדוש ברוך הוא מבלבל את הלשון, לא כדאי לפעמים, לפעמים מילים לא כדאי, יש אנשים שמהם צריכים להתרחק, צריכים לדעת איך לדבר איתם בצורה נכונה ולבלבל את השפה איתם, כדי לא ליצור קשר איתם, לא להיות באחדות איתם. מצד שני, זה כן מראה על האחדות, עד כמה המילים גם מאחדים, זה מראה על האחדות שהקדוש ברוך הוא בעצם, וזה החילום לאסויס, כל אשר זוממו, לעשות, מהאחדות הזאת, עד כמה כוח של האחדות שאפשר אפילו להגיע, כביכול חז וחלילה, מלחמה נגד השם ונגד משיחו. אז זה בעצם מה שניקח מכאן, עד כמה מילים, עוד פעם מילים לטובה, תיבה, להכניס, להכניס לבתוכו. תעשה מקום בלב, יש לך מקום להכל. לדבר טוב לאחרים, לדבר טוב לילדים, לבית, לכל מי שרק אפשר, לעבודה, לבוס, הבוס למעביד, לעובד, העובד למעביד. כולם רק טוב, ואז יהיו לנו חיים מאושרים, ותיבת נוח. בלתודות נוח, נוח. וצ'אבס.